נספר להם מה אנחנו עושים. עוגת גבינה מושלמת, אממה לפסח, קשלפית. קשלפית זה טוב. קמח תמי, אנחנו עושים פה איזה רצפה של פריך ברטון, עליה ניצוק את כל מסת הגבינות, יצא וואו. טוב, אז מתחילים עם הבסיס בעצם של העוגה, יאללה תסביר לנו. כן, היידה, חמאה לתוך המיקסר, עליה סוכר, אנחנו נותנים פחש קל, ממש ליצור פה איזה קרם זריז, מאחדים את הסוכר והחמאה, אוקיי. הלאה, once החמאה והסוכר התגבשו להם לאמולסיה טובה, אני עוצר עם פנימה. אוקיי. וממשיך בפעולת הלישה. קרמאז' מקסים יש לנו פה של סוכר, חמאה וחלמונים, לתוכם אנחנו הולכים להבליע עץ, וזה באמת השיחוק של המתכון, קמח תמי. קמח תמי הוא קמח ללא גלוטן, והוא מעולה לפסח. בעזרת לקקן אני ממש מפריד מהדפנות את כל מה שהצטבר. אנחנו ממש בדקה הקרובה הולכים לקבל בצק ברטון פריך שהוא נהדר והוא כשר לפסח. איזה בצק! ממש בצק מתמסר מקסים. אנחנו הולכים לשגר אותו עכשיו למקרר למשהו ממש קצר, עדיף מקפיא. עם התחתית של הברטון פריך, הבצק הזה באמת מתמסר. אני אומר לכם, ככה בחלקים? אתם הולכים להתאהב ככה בחלקים. אנחנו היום בתנאים ביתיים, לא צריך לרדד, לא צריך ללכלך את כל העולם, הכל עם הגודל כמו שהסבתות היו עושות. אין צורך באפייה מקדימה, אין צורך לשמן את הרינג. העוגת גבינה מטפסת ונעצרת. אני משגר, שוטף את המיקסר, מכין פה תמלית בדקה, שופך אותה על הקלטית, משגר לתנור, שחומה מבעוד מועד ל-150, למשהו כמו שעה וחצי, אממה, תבנית של מים למטה. זה הסוד. סירקולציה של עדים, זה מה שישמור את העוגה שלנו ישרה. לא נזדקת ולא צונחת. אני אוהב שאת צוחקת. בואו נמשיך. יאללה. סבבה? החלמונים שלנו נכנסים להם באהבה. נכניס לפה את הגבינות בעדינות. ממש בעדינות. עוצר, אוקיי? מוריד. מבליע על מהירות מינימליסטית, כי אנחנו רוצים שזה רק ייבלע פנימה לתוך הקצף, לא לשבור את הקצף. 1, 2, 3, עוצר. ולמעשה מבליע את יתרת הגבינה פנימה. זאת אומרת שאנחנו עושים את זה בפעמיים, ואז הקצף נשאר תפוח ולא נופל. כזה 1, 2, 3, 4, אחרון חביב. יש לנו? כן. שמנת חמוצה של פועלים, מבליע אותה פנימה. קולטת? מהמם. הכל יתערבב פנימה. אינסטנט וניל. לייצוב ולטעם, קורנפלור, למצק את הכל, ושוב, ערבובז' קל שבקלים, רק להטמיע את זה. קל שבקלים, עד 5, 1, 2, 3, 4, 5, אחרון ודה. יפה. כזה. קיפול עדינות, אנחנו לא רוצים לשבור את הקצפת. זה כל הסוד של העוגה הזאת. הלאה. מתחיל לשפוך את כל המסה פנימה בעדינות. אנחנו לא רוצים שהווליום יישבר. או קצת, או קצת. 3/4 גובה העוגה ואנחנו עוצרים. 3/4 גובה, יש לנו פה עוד קצת. היידה, יש לנו את זה. עוד טיפה אפילו בשביל ליישר פה. עוד טיפה בשביל המזל. טיפה אחרונה בשביל כולנו, כי אנחנו מרוקאים ואנחנו אוהבים שפע. וזהו, סיימנו. יו, איזה התרגשות יש פה. היידה, קריית אונו, הגענו. תבנית של מים חמים למטה, והעוגה וואו, איזה יופי. מלמעלה. קדימה. יאללה, שעה וחצי, להתראות, בהצלחה לנו. יו, הצליח. איזה לבנת סחורה כבר ויפה. וואו. הגובה כן קובע, לא, היא הורסת. חכו רגע שנביא עליה את המרינג. הפטיסייר הלימוני מקפיץ אותה 900 רמות למעלה. זה יפה.
יס, איזה מרנג של הילדות. וואי, איזה ולא להסתיר עם הילד. סש איזה פריסטייל. אחרון חביב ודי. משנה. לא נכון, לא ידעתי שעושים את זה ככה. יואו.